מה שאלה? משאלה לחיים בשבילי. משאלה אחת? האדם הזה? תני לנו תשובה. משאלה אחת, אני אגיד לכם. أنا أتمنى السلام لكل العالم مسلمين عرب يهود لكل العالم. וואו. למצוא אהבה. וילדים. שיצאו לי תמונות יפות. Excuse me, no understand. ان شاء الله في لي ابن مريض وبتامل ان شاء الله يشفيه بسرعه وامنيه ثانيه بتمنى انه كل الشعوب بالمنطقه هاي تعيش بسلام. لا بدنا سلطة ولا يهود، ترجع الأردن أحسن لنا. שנזכה בלוטו. I wish that the whole world would realize who they really are. Yeah, I think that's what my one wish would be. إني آخذ الشخص اللي بحبه اللي أنا بدي إياه. ושהיום הזה ייגמר בביטחון ובשמחה לכל עם ישראל ולכל העולם. שנהיה אור לגויים. לא יודע מה, הרבה כסף, לא יודע. כל שטויות, בריאות. בן אדם לא בריא, יהיה לו גם הר של כסף, זה לא יעזור שום דבר. בריאות, אני רוצה בריאות, זה מה שאני מבקש. לראות את אבא שלי עוד פעם אחת. אני מפלגו איתיופיה. שיהיה בריאות ונחת ושלא יהיו יותר טילים בישראל. בסלאם. حرية القدس البلدة القديمة ترجع للفلسطينيين. إني أسافر حول العالم عشان أعرف الناس على فلسطين وإيش هي فلسطين. ما أشوفش ولا مسلم بنقتل. וואו, התקלת אותי. ממש. שכל עם ישראל יחזור בתשובה. זה היא אמרה, לא אני. כל עם ישראל שיהיה מאושר. שיהיה שמח תמיד. שיהיה שלום במדינה שלנו, סוף סוף. הלוואי, זה משאלה. הלוואי שזה יתקיים בדור שלנו. אני לא מאמינה, אבל זה המשאלה. أنا أمنيتي إنها فلسطين تتحرر. أول شغلة هذه بحياتي. שהמשיח יבוא ויגמרו כל הצרות. נחזה בביאת המשיח שהכל פה יהיה רק יהודים. אמן אמן. But it's all relative. Even if you don't understand, well, it's all understood. צריכים לאהוב את כל העולם. הקדוש ברוך הוא אוהב את כולם. כל יהודי, כל בן אדם, הוא עולם שלם. كان يكون سلام وكل الناس تكون مبسوطة مثل اليوم. بتمنى إنه كل الناس تعيش بأمان وبسلام والأشياء الخطرة تبعد عن كل الناس. هذه الأمور الوحيدة بتمناها. הייתי רוצה ליהנות מהחיים. הלוואי שיהיה בג'ונגל. עד 120 שנה. עד 130, למה לא 120? לאכול כמה שפחות, אני משמין הרבה בזמן האחרון, לאכול כמה שפחות. שבעזרת השם ייבנה בית המקדש, ונזכה ללכת כולנו ביחד, לעלות לרגל ולתמוע, וכולם יהיו באחדות ביחד. זה המשאלה שלי. نتمنى إنه تطلع اليهود من كل فلسطين. كل الشوق العربية شلانه. سلام عن صحيح يكون هناك سلام من قلب مخلص. יותר משלום יש, אני לא חושב שיש יותר משלום. יש בחורה שמאוד חשובה לי, והיא לא יודעת את זה. אני יודע שכן, יש לה משהו שהיא מרגישה עליי גם. אז המשאלה שלי שהיא תדע את זה. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, והכל מסודר, מה חסר לנו? לא חסר לנו כלום. איזה בחורים טובים צדיקים אתם, כל הכבוד לכם. תודה רבה.